טוב, שלום רב, אנחנו נעשה הדרכה קצרה על מערכת פרקטיקל שלנו, איך ניתן להעלות מסמכים ונספחי ו"ו למערכת. זה הקישור לאתר של הפרקטיקל, אני גם שולח את זה במיילים. כאן ניתן להיכנס למערכת, יוזר וסיסמה. היוזר שלי כאן שמור במערכת, אז אני פשוט נכנס למערכת ונכנס. למי שיש בעיה איך להיכנס, מה להיכנס, שכח את היוזר, רוצה לפתוח הרשאה ליוזר נוסף, ניתן להתקשר לכוכבית 4504 והם יטפלו לו בהקדם. אוקיי, אז אני לוחץ כאן למעלה בפרופיל שלי, נכנס לפרופיל שלי, וכאן בעצם יופיעו לי הרשויות שאני עובד איתן. כל מלבן זה רשות, זאת אומרת אם קבלן עובד עם 7 רשויות, יופיעו לו פה 7 מלבנים. נווה עוד כמובן זה רשות שהיא לא אמיתית, זה פייק, זה רק לצורך הדוגמה. אני לוחץ כאן, הצג מסמכים, ופה בעצם יופיעו לי כל המסמכים שאני צריך להעלות. אני אתחיל עם היעדר עבירות מין. היעדר עבירות מין צריך אישור שהונפק החל מיולי 2025 כדי שיהיה בתוקף לכל שנת הלימודים. אני סורק את זה כמובן למחשב, עושה הוספת מסמך ומוסיף את זה לפה. אנחנו כמובן התחדשנו ועברנו לטפסים דיגיטליים לפחות בחלק מהמסמכים, אז איפה שרשום לי טופס דיגיטלי ניתן לעשות את זה בצורה דיגיטלית ומקוונת. כמובן זה צריך לעבור סבב חתימות כלשהו שמתחיל מהיוזר של המנכ"ל קבלן, זה מועבר לקצין בטיחות, למייל שלו, הוא ממלא את זה גם כן, ואז זה חוזר אלינו לאישור. אני עוד מעט אראה את זה בדיוק איך זה נראה. אז נספח ו"ו יש לנו דיגיטלי, אפשר גם להוסיף את זה במסמך פיזי, אנחנו נשלח את כל המסמכים פיזית גם, על מנת שתהיינה לכם באמת את שתי האפשרויות. נספח ו"ו אחד גם, הוא יהיה באפשרות גם דיגיטלית וגם פיזית. רכבי מעלון, כל קבלן שמחזיק רכבי מעלון במכרז ההסעות של אותה רשות צריך להעלות 3 מסמכים לכל רכב מעלון: רישיון רכב, רישיון הפעלה ונספח לרישיון רכב. רישיון רכב שמצוין על גביו שזה רכב מעלון בהערות למטה, אז מספיק 2 מסמכים, רישיון הפעלה ורישיון רכב. יש לנו את הצהרת רכבי חירום, שזה מסמך שאתם תצטרכו להעלות, אנחנו נשלח לכם אותו במייל. רשימת נהגים גם טופס ייעודי לכך שאנחנו נשלח במייל, אתם צריכים למלא את הרשימת נהגים, שתהיינה תואמת בדיוק להיעדר עבירות מין. כמובן שאם יש מלווים שמועסקים על ידיכם, אז צריך לרשום גם את המלווים, וגם המלווים צריכים להיות בהיעדר עבירות מין. היעדר עבירות מין עבור מלווים, כמובן מדובר רק על מלווים שכרים. אם זה מלוות נשים, הן לא צריכות היעדר עבירות מין, זה נוגע גם לגבי נהגות. אישור ביצוע עזרה ראשונה למלווים, זה גם טופס שהוא הפך להיות דיגיטלי, וגם יש לכם אפשרות להעלות אותו פיזית, אנחנו נשלח לכם את הטופס במייל. אם אתם מעסיקים מלווים שמועסקים על ידיכם, לא על ידי הרשות, צריכים לעבור השתלמות של עזרה ראשונה, ואתם צריכים להעיד על כך על גבי טופס ייעודי. אישור רואה חשבון עבור מלווים, זה כרגע לא רלוונטי האישור הזה, אנחנו צריכים לצבור איזשהו ניסיון תעסוקתי, אז אנחנו נתחיל עם הפרויקט הזה עוד 3 חודשים. זה גם כמובן טופס שאנחנו נשלח אליכם שהרואה חשבון צריך למלא ולאשר, שהמלווים שמועסקים על ידיכם מועסקים כחוק. אוקיי, מכאן עד למטה זה בעצם מסמכים של קבלן משנה. ברגע שאתם מצהירים בנספח ו"ו שאתם מעסיקים קבלן משנה, הקבלן משנה מחויב באותם מסמכים בדיוק כמו שאתם מעלים, מלבד אישור כלי רכב במצב חירום, שזה בעצם מסמך שרק אתם מחויבים להעלות ולא הקבלן משנה. יש לנו פה את אישור על קיום ביטוחים חלק ב', שזה מסמך שאתם מחויבים, ואם אתם מעסיקים קבלן משנה אז גם הוא מחויב, וגם פה הפכנו אותו לטופס דיגיטלי. אם אתם רוצים להיכנס לכלל הטפסים הדיגיטליים שלכם, אז יש פה קיצור דרך, אתם לוחצים פה טופס דיגיטלי, ואז זה מראה לכם את כל המסמכים הדיגיטליים שניתן למלא בצורה דיגיטלית. יש לנו כמובן, אפשר לראות את נספח ו"ו, נספח ו"ו 1, אישור ביצוע עזרה ראשונה למלווים, ואישור על קיום ביטוחים חלק ב'. אני סתם מראה דוגמה לצורך העניין על נספח ו"ו. שימו לב, כל מה
הוא שדה רלוונטי עבורכם, אתם תוכלו למלא. מה שלא שדה רלוונטי עבורכם, יהיה לכם סימן של אין כניסה כזה, שאתם לא יכולים למלא. בעצם המסמך הזה, נספח ו', חוץ מקבלני משנה שאתם צריכים להצהיר עליהם, כמובן שאם אין קבלני משנה אז אתם לוחצים פה במשבצת שאין קבלני משנה, ואז השדה הזה ייעלם. אז חוץ מזה, אתם מזינים את המייל של הקצין בטיחות. אחרי שהזנתם את המייל של הקצין בטיחות והצהרתם על הקבלני משנה, אתם שולחים שלח טופס. הטופס הזה יגיע לקצין בטיחות. לאחר מכן הקצין בטיחות של החברה ימלא כאן את השדות שרלוונטיים אליו. שימו לב, ברגע שהמסמך לא נותן לכם למלא שדה כלשהו, תדעו שאתם לא צריכים למלא אותו. זה הקצין בטיחות צריך למלא אותו לצורך העניין, או ההפך, אם הקצין בטיחות ממלא משהו ויש שדה שנשאר פתוח וזה לא נותן לו למלא, אז הוא צריך להזניק את הטופס למייל שכן צריך למלא אותו, שלצורך העניין זה המייל של המנכ"ל קבלן. אנחנו כמובן נשלח לכם את כל הטפסים בצורה פיזית גם, על מנת שאתם, אם אתם תבחרו למלא פיזית ולעלות למערכת, יש לכם את האפשרות הזאת. שיהיה לכם בהצלחה, זמין בשבילכם עבור כל שאלה.